שהגעתם. יש לי. שלום לכם, היום הגעתם לעמי פרץ שעושה בוגוס אולימפיים עם האלבום שלו. תראו את כל הקלפים, יש לו את מדבקת רייטינג ורייטינג. עכשיו זה פרסומות, הנה העמוד שהוא השלים, זה הדבר החזות. תראו את האלבום הגדול שלו. הוא השלים עוד עמוד וחסר לו רק את עוד 3 עשרים דולר. הנה אנחנו נמלכים לספור. הוא השלים את הידיעות האחרונות, קבלו את זה, זה מדהים. גם את זה הוא השלים, אני אפילו לא שמתי את זה. הוא השלים את כל ההרצאות שיש בכל הבוגוס האולימפי. וואו, אני אפילו לא יכול להשלים את זה. בואו נראה גם אתם. תגיבו אם אתם רוצים. עוד קלף אחד, עוד אס אחד הוא השלים, את בייס. ואנחנו קונים שבוע הבא ססומל. הוא השלים כבר את החטיף מינבקט, כמעט השלב. הוא השלים עוד עמוד מדהים. ואני עדיין לא השלמתי את זה, עדיין אין לי אחד. הוא השלים גם את זה? אני השלמתי רק 2 קלפים. בוא נראה אתכם. אין לו שום רדיו, בגלל שאנחנו מצטער. אני לא יודע איפה לקנות. מצטער, כי הוא לא יודע איפה לקנות. אם אתם יודעים, תגיבו. אם אתם יודעים, תגיבו. תודה. וזהו להכל. היום אנחנו עשינו את חדשות FM. לא. חדשות רדיו F100 בחסות עמית פרץ ואילי פרץ. הנושא היום היה בוגוס אולימפי. תודה. מחר יהיה בקובה.